שלום, אנחנו ממשיכים עם המשחק שלנו. אנחנו רוצים עכשיו שבריין, הגיבור, בריין באנגלית זה מוח, יוכל לזוז. דבר ראשון נראה מה יש. בתוך ספרייטס, בתוך הציורים שזה למעלה, יש ציור של בריין, של מוח. מוח זה הגיבור, שהוא כאן. מה עוד יש לנו? בתוך האובייקטים, בתוך הדברים עצמם, יש לנו את האובייקט בריין. האובייקט בריין זה בריין עצמו, המוח עצמו. אז יש את מוח עצמו ויש את הציור שלו, ויש לנו גם בתוך רומס, בתוך החדרים, חדר אחד. בואו נלחץ על החדר, אני אגדיל אותו, להגדיל אותו זה ללחוץ על הריבוע הזה. הנה. בואו ננסה להריץ את המשחק ולראות מה קורה. אני מריץ את המשחק, אני אקטין את החלון מאחור, והנה המשחק, זה המשחק שלנו. בריין, המוח, לא עושה שום דבר, פשוט כי לא אמרנו לו לעשות שום דבר. צריך להגיד לו מה לעשות. אז עכשיו נגיד לו לזוז. כדי להגיד לו לזוז, אנחנו הולכים לדבר עצמו, לבריין עצמו, לאובייקט בריין. אז הציורים הם למעלה, האובייקטים הם למטה. הנה, אני לוחץ על בריין, כפתור שמאלי. פעמיים. לחצתי פעמיים, אני כנראה צריך ללחוץ מהר, כי אם אני לוחץ לאט, אז הוא נותן לי לשנות את השם. אז אני צריך ללחוץ על בריין, הכתובת, פעמיים מהר. 1, 2. וזה לא עבד שוב. הנה, פעמיים מהר עבד. השם שלו, name, השם שלו זה בריין. הציור שלו זה בריין. עכשיו אנחנו הולכים, אני הולך להגדיל. שוב, על הריבוע זה מגדיל, הגדלתי את החלון. אנחנו הולכים להבין מה כתוב כאן. בעצם, כאן אנחנו רואים תמונה של השכל של בריין, של המוח שלו. זה מוזר כי קוראים לו מוח, ואנחנו רואים תמונה של המוח שלו. אבל זה המוח של מוח, זה מה שאנחנו רואים עכשיו. המוח של מוח והמוח של כל יצור בגיימקר, של כל אובייקט בגיימקר, בנוי על מאורעות. מאורע זה משהו שקורה. הוא בנוי בצורת תגובה. בפסיכולוגיה היה לפני איזה 200 שנה, חשבו שככה בני אדם עובדים. עובדים שיש טבלה כזאת גדולה במוח שלהם, שלכל דבר שקורה בעולם, קוראים לזה גירוי, משהו שקורה בעולם, אז יש תגובה כתובה בטבלה. כאילו אומרים לך שלום, אז אתה אומר שלום חזרה. אומרים לך אידיוט, אתה אומר אידיוט חזרה. אומרים לך אתה ממש חכם, אז אתה שמח. יש גירוי ויש תגובה, יש מין טבלה כזאת. כאן אנחנו רואים את הטבלה של ככה היצורים בגיימקר עובדים. הם עובדים כמו פסיכולוגיה של לפני 200 שנה. יש להם טבלה לכל גירוי, לכל משהו שקורה בעולם, אתה כותב את התגובה. אז אנחנו צריכים ליצור את הטבלה. הגירויים, המאורעות, קוראים להם באנגלית events, event באנגלית זה מאורע, ואנחנו מוסיפים, כדי להוסיף מאורע, להוסיף משהו בטבלה הגדולה של המוח של מוח, אנחנו לוחצים add, אוסף, event. add event זה בדיוק מתחת לטור של המאורעות, של הגירויים. עכשיו הוא שואל אותנו איזה סוג גירוי. אנחנו רוצים כשלוחצים על הקייבורד, על לוח המקשים, אחר כך נגיע להבדל בין הלחיצות השונות, אבל עכשיו פשוט נלחץ על זה. כשלוחצים right זה ימינה. כשלוחצים right על הקייבורד, ועכשיו יש את הפעולות, את התגובה. action באנגלית זה פעולות. איזה פעולות אנחנו רוצים שהמוח יעשה כשלוחצים לו ימינה. כדי לבחור איזה פעולות, יש לנו מימין כאן כל מיני פעולות אפשריות. ויש כל מיני סוגים של פעולות. כאן זה הסוגים של פעולות תנועה. מתחת לזה יש פעולות כלליות. מתחת לזה יש עוד פעולות. יש כל מיני פעולות. אנחנו רוצים פעולות תנועה, אז אני בוחר move באנגלית זה לזוז. זוז. move, זוז. movement, תנועה. אנחנו רוצים שכשלוחצים ימינה, הגיבור יזוז ימינה. אז אני בוחר את הציור של תנועה ימינה, ולציור הזה קוראים, אם אני קורא למעלה, set the horizontal speed.
קבע, set, את הספיד זה מהירות, הוריזונטל זה אופקי. זה ימינה ושמאלה. כאילו לקבוע מהירות ימינה או שמאלה, אז בזה אני משתמש. עכשיו הוא שואל אותי, כאן הוא שואל אותי משהו שאחר כך נגיע אליו, אבל כאן הוא שואל אותי, ספיד, המהירות, הוריזונטל. הור זה קיצור להוריזונטל, אז המהירות ימינה או שמאלה. זה כמה נקודות של המסך, הוא יעבור בשנייה, כנראה. בואו ננסה לשים 3 ונראה איך זה. במצב הזה פשוט מנסים, בוחרים מהירות מסוימת, בואו ננסה לשים 8. אז אני שם 8, אני לוחץ אוקיי, אני שומר ואני מריץ. עכשיו אני הולך ללחוץ ימינה, לחצתי ימינה, הנה הוא רץ. לי הוא נראה קצת מהיר מדי, ויש עוד 2 בעיות. הוא אף פעם לא עוצר, והוא לא יכול לחזור שמאלה. אנחנו נמשיך לתקן את הבעיות האלה בפעם הבאה, אבל מה שנעשה עכשיו זה פשוט נתקן לו את המהירות. אז אני לוחץ שוב על האובייקטים, אני לוחץ פעמיים כדי להיכנס, אני מגדיל, ואני מסתכל. אנחנו בתוך המאורה, כשלוחצים, הנה הציור של לחיצה, right זה ימינה, אז תקבע מה אתה הולך לעשות, זאת הטבלה שלו. כשלוחצים ימינה, תקבע את המהירות ימינה, במקום 8 אני אנסה 3. ונריץ. הנה, זאת מהירות שכבר נראית לי נחמדה. אז אני בוחר אותה, זאת מהירות טובה. בואו נוסיף לו גם שמאלה. אז אני נכנס אליו, מגדיל, ואני מוסיף עוד מורה, עוד שורה בטבלה שלו. כש-add event אוסף מורה, כשלוחצים פעם left באנגלית זה שמאלה, כשלוחצים left, אז אני שוב גורר את אותה מהירות, זאת המהירות, תזכרו, ימינה או שמאלה, מהירות אופקית. אז עכשיו אני רוצה שהמהירות שוב תהיה 3, אבל אני רוצה שהיא תהיה בכיוון ההפוך. איך עושים מהירות בכיוון ההפוך? עושים את זה עם מינוס. אז הוספתי -3, זה אומר במקום ללכת קדימה, כאילו בכיוון ימין, הוא הולך אחורה בכיוון ימין. אם אתם מסתכלים ימינה והולכים אחורה, לאן אתם הולכים? שמאלה. Okay. בואו נראה מה קורה, אני שומר, אני מריץ. והנה הוא הולך ימינה ושמאלה, מגניב. הוא עדיין לא יכול לעצור, הוא עדיין לא יכול ללכת למעלה ולמטה. בואו ניתן לו לעצור. כדי לתת לו לעצור, אני שוב הולך לאובייקט, ואני מוסיף עוד מאורה. המאורה שאני מוסיף, add event, add אוסף, event מאורה. אני עושה לא כשלוחצים על המקש, אני עושה כשעוזבים את המקש. key זה מקש באנגלית, כמו keyboard, key מקש, board לוח. key release. כי מקש, ריליס, עזיבה. כשעוזבים את המקש, אתם רואים את החץ הירוק הזה של העזיבה. איזה מקש? כשעוזבים את המקש, ימינה. אני רוצה שוב לקבוע את המהירות לכיוון ימין-שמאל, אבל המהירות לכיוון ימין-שמאל תהיה 0. וכשעוזבים את המקש שמאלה, אז שוב אני אעשה. אני אקבע את המהירות לכיוון ימין-שמאל, 0. בואו נשמור ונריץ. הנה, אז אני לוחץ ימינה, כשאני עוזב את הימינה הוא עוזב. אני לוחץ שמאלה כשאני עוזב, אבל עדיין לא יכול למעלה למטה. אז בואו נעשה למעלה למטה. איך עושים למעלה למטה? אנחנו מוסיפים מאורות של לחיצה על למעלה ועל למטה. אוסף מאורה, add event, לחיצה על למעלה. הפעם נקבע את המהירות, לא ימין שמאל, אלא מהירות למעלה למטה. כאן זה, אני שם את זה, set קבע את ה-vertical speed. speed זה מהירות, vertical זה אנכי, זה למעלה למטה.
עכשיו אני רוצה שכשלוחצים למעלה, הוא יקבע את המהירות, שתהיה 3. אבל אתם רואים שהחץ הולך למטה. אם החץ הולך למטה, זאת אומרת שהמהירות היא בכיוון למטה. זאת אומרת, הוא כאילו מסתכל למטה, ואם יש לו מהירות 3 קדימה בכיוון למטה, זאת אומרת שהוא ירד למטה. אבל אנחנו היינו בלחיצה על אפ. אפ זה למעלה. אז אני צריך -3. כי אני מסתכל למטה ואני רוצה ללכת למעלה. אז אני הולך בכל שנייה 3 צעדים אחורה, כשאני מסתכל למטה. אז אני עולה למעלה. טיפה מוזר, אבל ככה זה עובד. ואני מוסיף מאורה על לחיצה למטה, לחיצה למטה, מהירות למטה, מהירות 3. ו3 הפעם אתם רואים שאני רוצה דאון זה למטה, אני רוצה שהוא ירד למטה. כשלוחצים לו למטה, אז קבע את המהירות בכיוון למטה ל3. בוא נריץ. עכשיו הוא הולך ימינה שמאלה ולמעלה למטה. אבל הוא לא עוצר בלמעלה למטה. אז אני אעצור אותו. איך אני עוצר אותו? אני פשוט צריך לשים לב, להגיד לו שכשעוזבים את הלמעלה, הוא יעצור. כשעוזבים את הלמטה, הוא יעצור. אז אני מוסיף מאורעות, כשעוזבים, כי ריליס עזיבה, החץ הירוק זה כאילו המקש עולה למעלה. אפ זה למעלה, אז תקבע את המהירות למעלה למטה ל-0. כשעוזבים את המקש דאון זה למטה, תקבע את המהירות למעלה למטה ל-0. נשמור ונריץ. מגניב. גיבור זז לאן שבא לו, על המסך. בסרט הבא נוסיף קירות.